שלום חברים, בני גולדשטיין כאן. הרבה מכם שואלים מה ההבדל בין משחק הזבריוס הישנה לבין המהדורה החדשה שעומדת לצאת בקרוב. אז תהיו איתי בדקות הקרובות, אני אכנס לפרטי פרטים להסביר לכם מה חדש בזבריוס החדשה, ואני מקווה שאתם תהנו, כי השקענו 3-4 שנים האחרונות כדי להביא לכם משחק מהמם, הכל גרפיקה יפה, אתם תראו עכשיו את השינויים, מקווה שתהנו. יאללה, בוא נתחיל. דבר ראשון זה הקופסה. הקופסה החדשה היא הרבה יותר צבעונית, היא הרבה יותר קופצת החוצה, אתם תהנו ממנה. הקופסה החדשה היא אותה גודל של הקופסה הישנה, כמו הגדול, אתם תראו בהמשך. לגבי הלוחות, שינינו הרבה דברים בלוחות. א' כל הלוחות הישנות היו 8 משבצות על 8 משבצות. ובלוחות החדשים זה רק 5 משבצות על 5 משבצות. ובישן היה לדוגמה 3 טירות, בחדש יש רק 2 טירות. דבר אחר אנחנו הוספנו זה פורטל. מי שנכנס על הפורטל יכול לצאת בפורטל אחר, בלוח אחר. אז זה קפיצת הדרך, זה עוזר המון. דבר שני הוספנו זה מערה שבו שאתה יכול, כשהחייל שלך עומד עליו, אתה מרוויח כסף בתחילת כל תור, מה שלא היה כן במשחקים הקודמים. עכשיו מה שתשימו לב, גם הגרפיקה היא הרבה יותר יפה, הרבה יותר צבעונית, זה פשוט מדהים. אבל השינוי הגדול זה הגודל. שימו לב לגודל של כל משבצת של משחק הישן, לבין כל גודל של משחק החדש. אם לדוגמה תשימו חייל ישן, תראו זה חייל עץ קטנצ'יק, נכנס ישר לתוך לוח כזה קטן, והחייל החדש, עץ, הוא ממש ממש יותר גדול, גרפיקה יותר יפה, צבעונית, קופצת החוצה לעין, תראו איזה יופי. אז א' כל, יש הבדלים ממשיים. עכשיו בוא נעבור כרגע לקוביות. הקוביות הישנות, תשימו לב, זה היה קוביות רגילות, מספרים בין 1 ל-6, וצבעים שלא כל כך התאימו למשחק עצמו. בקוביות החדשות, הצבעים הם ממש מתאימים לכל שבט, ושימו לב, לכל קובייה היא מתאימה לשבט שלה. הנה שבט היערות, יש קובייה, יש צבע של חצים, והקובייה של החיים מתים זה גולגולות, מפחיד ומדהים, ושל האורקים זה גרזן, ושל החיים מתים זה חרב. אז יש ייחודיות עכשיו לכל שבט, וגם הצבעים מתאימים יותר, וזה טיפה יותר קטן וחמוד לידיים להחזיק. ועוד דבר משמעותי זה המספור שיש עליו. מה שקרה במשחק הישן, כשהיה משחק והייתם מגלגלים בוא נגיד הרבה קוביות, אז המספרים היו יוצאים המון, וילד היה צריך לחשב, לפעמים היו מגיעים עם 10 קוביות, והיית מחשב עד 100 לפעמים. אבל עכשיו בגלל שהפשטנו כל קובייה מכיל אחד ריק, 2 צדדים מספר 1, 2 צדדים מספר 2, וצד שלישי 3. אז יש לך אופציות שהן פשוט נמוכות יותר, כמו שאתם רואים. דבר שני, כמו שאתם שמים לב, זה הגרפיקה. הגרפיקה החדש מדהימה ביותר, תשימו לב איזה יופי, עשינו עבודה מדהימה בגרפיקה החדש, השקענו המון עבודה בגרפיקה. גם הגודל, בגלל שהסברנו לכם שהגודל של כל משבצת גדולה יותר, אז כמובן הגדלנו כל חלק יותר ויותר. עכשיו בוא תשימו לב, בעבר היו לדוגמה 5 או 4 חיילים שחוזרים על עצמם של אותו חייל. הפעם הפשטנו את זה ועשינו פשוט חייל אחד שיהיה פשוט יותר. והסיבה לזה, במשחק עצמו היה מה שנקרא bottleneck. זה היה בקבוק, זה היה גורם בקבוק, שכל החיילים, היית בונה המון חיילים, וזה היה גורם פקק, שלא היית יכול לצאת ממנו. אז כרגע אנחנו בזה שעשינו חייל מכל אחד, אז הפשטנו את המשחק, ויש הרבה פחות חיילים במשחק גם כן. אם תסתכלו לדוגמה, במשחק הישן, יש מלא חיילים, יש בלגן, אף אחד לא יודע מה קורה, אבל במשחק החדש, כולה איזה 10 חיילים, זה ממש פשוט יותר לסדר גם כן. אתם יכולים לסדר את המשחק ב2 דקות, במקום 10 דקות מה שהיה פעם.
תראו איזה יופי, הגרפיקה מדהימה. עכשיו עוד דבר, הפשטנו את המספור גם כן. לדוגמה, אם תסתכלו מאחורה, נגיד החייל הזה עולה 4 מטבעות. הפשטנו גם את המטבעות. הנה דוגמה המטבעות החדשות, תראו איזה יופי. כל שבט יש להם מטבע חדש, והמטבעות הישנות היו משולשים, שאף אחד לא הבין גם למה היו משולשים, אבל זה היה ייחודיות שלנו, אבל זה גם היה קשה לספור. בוא נגיד, החייל היה עולה 90, אז היית צריך לתת לבנק 100, היית לוקח 50 ועוד 40, וזה היה מסובך יותר ולוקח יותר זמן. כרגע, בוא נגיד, אתה קונה חייל, בוא נגיד בת ים, נכון? בוא נהפוך את הבת ים. הבת ים עולה 2 מטבעות, תראו איזה קל. אז כל מה שצריך לעשות, כשזה מגיע התור שלכם, אתם רוצים לקנות בת ים, זה פשוט להפוך את המטבע של הבת ים. הנה, קניתם את הבת ים, ואתם יכולים לקחת את הבת ים ולהלביש אותה על העיר כשאתם קונים אותה. פשוט מאוד, תראו איזה יופי. עכשיו, כל מטבע כמובן מתאים לשבט שלו, אז כל אחד יש לו מיוחדות, אז זה מגניב, אז כל אחד שומר את המטבעות שלו, וזה נראה, זה הרבה יותר כיפי גם כן. ודבר האחרון חביב, זה הדגלים. הדגלים, כולם היו חושבים בהתחלה שהם נראים כמו בקבוקים, והפשטנו את זה לעירים קטנים, וגם אתם יכולים לראות את הדוגמה של כמה עולה. אז נגיד עיר זהב עולה 3 מטבעות, זה קל. פעם זה היה עולה 150, 150, זה מחירים גדולים יותר. וכמובן גם כן אפשר להלביש את העיר גם כן על החדש, כמו שאתם רואים פה, בצורה מאוד פשוטה כזאת, וזה אותו דבר, וזה נראה יותר יפה, וזה מתלבש יותר יפה. המשחק הוא הרבה יותר מחושב, הוא משחק יפה יותר עם הגרפיקה, אז אני מקווה שתהנו מהמשחק החדש, השקענו בו, ואני והאחיין שלי משה ביחד, והצוות בסין שמדפיסים את זה, וצוות קובייה כמובן השקיעו המון בזה. ואם יש לכם שאלות, בבקשה, תכנסו ליוטיוב שלנו, תשאלו את השאלות שיש לכם, נוכל לענות. המשחק בעזרת השם יצא בתחילת שנה 2024, אולי קצת לפני כן, ואולי אפשר להזמין מראש, אני לא בטוח עדיין, אבל אם יש לכם שאלות, תשאלו, השקענו הרבה אהבה במשחק, ואנחנו מקווים שאתם תהנו ממנו. בהצלחה, ביי ביי.